לא לתת לו להתקדם עד הסוף. אם אנחנו נעשה תשובה, הוא בא לציון גואל, אומר הרמב״ם, מובטחים ישראל שבסוף גלותם עושים תשובה ונגלים. מובטחים הם. שב השם אלוקיך את שיבותך ורחמך. יש הבטחה כזאת. בואו נתעורר. בואו נרים עיניים לשמיים באמת ונפסיק להסתכל על המרות הגשמיים כאילו שזה באמת קרה. קראו, בן בנו של קראו, המלא קרחה בדרך. בואו נתחיל להבין שיש כאן בעל הבית שמזיז את כל החוטים פה. הוא משולט, אין עוד מלבדו. לא נתניהו, ולא גנץ, ולא שמלץ, לא לפיד, ולא מדורות. לא, אני יודע מה, הרוסי הזה, אני יודע איך קוראים לו, ליברמן, דוברמן, לא מעניין אותי איך קוראים לו, ולא, אף אחד לא מעניין. הם לא יכולים להחליט כלום. רבותיי, אין עוד מלבדו. הם יעשו סלטות באוויר. לא טראמפ, ולא, אני יודע איך קוראים לו, ז'אק שירק, אני לא יודע למי הוא ירק, ואל תשאל. בלגן, והוא קוראים לו מקרוני, בקרוני, מקרונים, לא יודע מה, לא מקרונים, עזוב, אין כלום. אין עוד מלבדו. הבנת? זהו. יש רק הקדוש ברוך הוא. שאנחנו נפנים את זה ונדע שהכל מתחיל שם ונגמר שם, אנחנו נדע איפה לשים את להתמקד באמת. אם יש מישהו שמביא את הצרות, זה העבירות. זה החיידקים הרוחניים שגומרים על העולם. תדעו לכם רבותיי, אנחנו נמצאים במצב שאנחנו יכולים להפוך את הגלגל, ממש לקחת את העוצמה הזאת הגדולה של הטירוף שקורה בעולם ולהפוך את זה ממש ונהפוך הוא. אתם יודעים, כמה שהצרה יותר גדולה ונהפוך הוא נהיה עוד יותר גדול. כמה שהצרה יותר גדולה, כשהופכים אותו, אז השמחה והנס נהיה הרבה יותר ענק. זה מה שקרה בפורים. כגודל האסון, כך גודל הנס. אחד נפל למשפת מדרכה, ולא קרה לו כלום. בסדר. איזה נס היה לי. רציני. אחד אומר לך, תשמע, אח שלי, הייתי בפיגום קומה 100, נפלתי, ירדתי, עשיתי ככה, הלכתי הביתה. בואי נה, בואי נה, תן לגעת בך. תגיד לי, אתה עשוי מפסטלינה? ממה אתה עשוי? איך זה יכול להיות? רבותיי, הנס של המן זה היה שהשם הגביע את כיסו מעל כל השרים, שם אותו למעלה ותלה אותו גם הכי גברה. אתם מבינים את זה? יש כאן בעל הבית. יש מישהו משפיל אף מרומם. הוא זה שמעלה, הוא זה שמוריד.